הנרות הללו שלנו מדליקים, הנרות הללו שלנו מדליקים, על המסיר ועל הנפלאות ועל הקשור. הורינו דיברו ארמית, ואנחנו בטעות קוראים לזה כורדית. אין יותר כורדית. לא, לא, זה הטעות שלך. זה הטעות של כורדית. יעקב, באו מכורדיסטן. אנחנו לא מוסלמים. לא. אנחנו לא מדברים כורדית, אנחנו יהודים. השפה שלנו מושרשת עמוק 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 בתוך המקורות שלנו. נכון. מהתורה וכל התנ"ך והמדרש והזוהר. והקדיש, כל זה ארמית. אני חושב שאתה משנה סדרי עולם, לא יכול להיות דבר כזה. אנחנו כורדים. כורדים, כי באנו מכורדיסטן. אבא עבר המון שינויים ואני עוברת גם איתו. אחת הדרכים זה לעשות לו קוב בצמחוני במקום אורקו בבשר. אני כבר לא רוצה למשפחה קוב רגיל, כי הוא לא רוצה בשר לראות בבית. מאיפה זה בא לך אבא? למה דווקא עכשיו? בגיל כזה כבר לא משחקים. אני מחפש את הדבר האמיתי, הדבר שהוא אני. הלשון הארמית היא הזהות שלי. אני זוכר את עצמי כנוער בסיכון, שואל את המדריכה. איך מגיעים לאוניברסיטה? אני לא בטוח שהיה לי מושג מה זאת אוניברסיטה. תראה, אני שנים קצת הכחשתי את הקורדיות הזאת, בוא נגיד את זה ככה. כן. ותמיד כשהם שואלים אותי, מה אתה? הייתי מתבייש בכיתה להגיד. אתה יודע, הוא בא מפה, הוא בא משם. ואני הייתי כורדי, עם כל הסטיגמות. You know what you are. You don't have to prove yourself to anyone. You are a Syrian. אנזום סורי. אנזום ערבי. ערבי. אנזום גברו. יאללה, אתה גם נגיע. English. Which means I'm looking for a man who is in front of me, a genuine person. He knows what he's talking about. As I said, I've been waiting for someone like you and praying for someone like you for 20 years. ועכשיו, אני מגלה שיש עולם שלם סביב הדבר הזה. אני חייב לציין שזה מעניין אותי. לחיים! לחיים! לחיי אשור וישראל.